קודם כל אני שמח לראות פה בבוקר הזה את כל אנשי החינוך מתכנסים, מגיעים ביום חופש, מאוד יפה לראות. השותפות שלנו במערכת החינוך היא גדולה, רחבה, אני אציג את זה בהמשך. אנחנו מדברים היום על מחשוב ענן, על ספרים דיגיטליים ועל הרבה מאוד פעילות שלנו בתוך מערכת החינוך בישראל. אנחנו היום במסגרת הפעילות המשותפת שלנו עם משרד החינוך, מציעים היום טאבלטים, מציעים ספרים דיגיטליים, מציעים את כל מחשוב הענן באפשרות להצטרף לכל המהפכה הדיגיטלית. אנחנו בנק מסעד, הבנק של המורים, אנחנו מחויבים אל המורים, וככזה אנחנו מעצימים את המורה ומקדמים את מעמדו, והמסר הוא שעוד גופים עסקיים יצטרפו לתוכנית הזאת שנקראת מחשב נייד לכל מורה, כי זה היום משמש ככלי עבודה מספר אחד בידי המורה. הטאבלט והתוכנה לטאבלט היא המסר של העתיד. אם רוצים שיעור שבו הילדים שותפים ולא משחזרים את מודל הלימוד הקודם שבו המורה או הסמכות בעזרת לפטופ או בלי לפטופ, המערכת צריכה לעבור אם כן לטאבלטים, הם המכשיר של העתיד. הילד מרגיש שם שזאת הסביבה הטבעית שלו. הטאבלט הוא בעצם אייפון גדול אחד, ולכן הקשר של הילד עם זה מאפשר למידה שלא התאפשרה אפילו בדמיון עד להמצאת המכשיר הזה. אני חושב שהמערכת צריכה מספיק אומץ כדי להיפרד מכל המכשור הקודם ולהבין שהילד רוצה לדבר בשפה הדיגיטלית. הוא לא מבין את שפת הנייר, הוא לא מכיר את השפה הזאת, הסביבה הטבעית שלו היא הדיגיטל. סמסונג יוצאת באיזשהו פרויקט עולמי של כיתות חכמות. מה שאנחנו מאפשרים זה את מגוון המכשירים האיכותי שלנו במחירים מיוחדים למערכת החינוך, עם מערכת ניהול לכיתות ולבתי ספר המאפשרת הצגה של כל תוכן, עבודה עם כל שותף תוכן, עם כל מערכת תוכן קיימת. המערכת שלנו יודעת לנהל את מערך השיעור, לתמוך בכל יכולת נוספת שהשיעור צריך, אם זה יצירת מבחנים, יצירת תכנים, סקרים, ניהול כל טאבלטים של התלמידים על ידי המורה, מוניטורינג שלהם, בקרת ה-IT, לאפשר למורה באמת את הסביבת למידה וסביבת העבודה הקלה והנעימה ביותר, וגם כמובן לפתח את היכולת של התלמיד להתקדם וללמוד.